אשר אלייך את לא עונה. מסתכל על התקרה הלבנה והתעשן מן השעון כל שעה. הנה עוד ערב הוא מתאפק במיטה כל הלילה, אני לא ישן לדקה כל הלילה, רק סופר מאות של פסים, את לא מתפלפנת, מתקלח ורואה חדשות וחמם איזה מתק קופסאות. אני לא יודע מה לעשות עם עצמי, אם נקום או להישאר לבדי. חייבת לנסות להתקשר עוד שנייה, אני מתפורר.